היי לכולם, היום נשחק את פעם ראשונה בטוקה בוקה. כאילו, לא פעם ראשונה, אבל זו פעם ראשונה שאני עושה את הסרטון. והיום אנחנו עומדים לעשות סדרה חדשה. והיום שם הסדרה, אני עדיין לא קבעתי מי שם הסדרה, אבל אני כן יודעת על מה הסדרה תדבר. היא תדבר שכאילו היו מלא חברים וכל המשפחות. זה חלק אחד. אז בואו נתחיל. 3, 2, 1. התחלנו. ממי, שלחו לי הודעה בוואטסאפ שעומד להיות מסיבת, שאפשר כאילו, שלחו בוואטסאפ שיש מופע היום, שההורים והילדים היום הולכים לאיזה סוג של מופע. את רוצה שנביא את ליאו לשם אולי? ככה, נביא את זה. יאללה, נביא אותו. רק תראה לי את ההודעה בוואטסאפ. אני מתאים את הטלפון, אין לי מלא אחוזים. סבבה, מה היה לך כבר 1% וקלטת? כן, מה זה מצטער? טוב לנו, אוי פאק. איך התחתון של ליאו הגיע אלינו לחדר? אין לי שמץ של מושג, לכי תביא לו את זה. טוב. לא, אין לי כוח להרים את זה, די. אני לא יכולה לקופף את הגב. ליאו, בוא הנה. שכחתי שליאו הלך עם חברים דקה למגרש. אוי, ותביא את ליאו מהר. טוב, דקה, אני הלכתי להתקשר עליו. זה ילד. הלו, ליאו. כן, אמא. תבוא מהר הביתה, אנחנו עוד מעט צריכים להתארגן בלילה למסיבה, סבבה? הולכים כאילו ב5 בערב למסיבה. אז בוא תתארגן מהר, כי עוד מעט 5 בערב. סבבה, ממי? טוב, אמא. יאללה, תבוא מהר. זהו. ליאו עכשיו מגיע בדלת. עכשיו תהיו מוכנים. טוק טוק טוק. בדלת, בוא נלך לקחת. לך. היי ליאו, איך באת? ברגל לבד. אמרתי לחברים שלי שאני צריך ללכת הביתה. טוב, מה, צריך להתארגן? כן, וגם קנינו לך טלפון חדש. הנה. כך. וואו, תודה. חלק 2 יבוא עכשיו. תהיו מוכנים. ביי ביי.